מבחינתו גם אם הוא לא אמר זה נכון. אבל הם פשוט לא היו... זה, אמר זה, אתה יודע, הנה, גם הוא אמר, גם הוא אמר. כן, אבל זה מה שעשה לי כאילו הקטע הזה, שזה נתן לי... אני אתן לך דוגמה, אני רוצה לרגע... יש משהו בתורה אמיתי כאילו. נכון. זה מה שזה נתן לי להבין. בכל דבר יש אמיתי, אני רוצה לך דוגמה. למה הוא לא אמר את מה שהוא רצה להגיד בלי לשאול? אמר? הם מקשיבים. אמר? רגע, אני רוצה לתת דוגמה. רגע, אני רוצה לתת דוגמה. נגיד שאמא רוצה שהילד שלה יאכל. ילד רעב צריך לאכול. עכשיו, הילד צריך לאכול בכל מקרה. אבל אם הוא לא רוצה לאכול, היא אומרת לה, אתה רואה, גם הוא אוכל, תאכל גם אתה. דוגמה, אבל מה? אבל הוא צריך לאכול בכל מקרה. סמי אומרת לו, גם הוא אוכל, ואם הוא לא אוכל... לפתות אותו. אתה צריך לאכול בכל מקרה. ואתה אומר, לא בא לי לאכול, אבל כולם אוכלים, תאכל גם אתה. אתה רואה, כולם אוכלים, תאכל גם אתה. אבל אם לא כולם היו אוכלים, גם היית אומרת לו לאכול. אתה מבין? זאת אומרת, ומה שעכשיו, אני רק רוצה לתכם דוגמה. כשאני נותן דוגמה ממשהו למשהו, קוראים לזה אחדות. זה בעצם לוקח שני תהליכים, ומראה לך שהם אותו דבר. אתה מבין? כשאני לוקח תהליך, אומר לך, אתה רואה כמו שזה, הנה זה פה, קוראים לזה אחדות. כאילו, כי אפשרת את שני הלבושים, והראית שזה אותו תהליך. עכשיו, גם ביהדות, יש דברים נכונים, בכל דבר יש דברים נכונים. בהכל. אפילו בספר ליקוטי מוהר"ן יש דברים נכונים. מה אני בא לומר? ולא רק שזה. נכון. אפילו בספר שלי יש דברים נכונים. אתה אומר, אפילו וואלה, יש פה משהו נכון בספר. כי בכל דבר בעולם יש גם לא נכון. אתה יודע מה לא נכון בספר שלי? את מה שלא כתוב בו. את ההפך. אם בספר כתוב משהו, אז אתה יודע מה נכון בו? מה שכתוב ומה לא נכון. ההיפוך שלו. אני מבין את הספר באמת, אז אני מבין שכבר... ששניהם נכונים. כן. נכון. תבין, לכן שמישהו קורא משהו, בכל דבר בעולם, יש לך דבר נכון ודבר לא נכון. זה הרעיון. זה נתן לך תשובה גם לשאלה שלך. הנה, הוא עושה לך טובה, שאלת השאלה מפנוחה. טוב, בוא נזרום עם השאלה שלך. אני שמעתי שיש... אני יודע שיש שתי גישות. יש כמה גישות, אחת מהשתי גישות, שניים מהשתי גישות זה הגישה שאתה מציג, ונגיד בהקשר הזה נצמצם את כל הגישות שמאמינות בנקודה... הנה, פה התחילה הצרה. כי מה אמרת? הגישה שאני מציג. מה זאת אומרת, הגישה שאני מציג? הגדרת אותי. הגדרת אותי, צמצמת אותי. צמצמת אותי, הנחת שיש הפרדה. הנחת שיש הפרדה, אין שאלה. לא משנה. אם אתה מניח שאני מוגדר, זאת אומרת שאתה מניח שיש הפרדה. אז אין טעם לשאול אם יש הפרדה. היא אמרת שיש הפרדה. לא, אבל אני... יש שתי גישות. יש שתי גישות. אין מה, גישה אחת של X, וגישה אחת של Y. אתה תגיד אני, אין מה שתגיד שיש שתי גישות. תגיד שאני בגישה מסוימת, אתה צמצם טוב. יש שתי גישות. הגישה הראשונה שאני, איך שאני מבין אותך, והגישה השנייה... איך שאני מבין אותם. ואיך שאני מבין אותם. יפה. האותם בהקשר הזה זה... אז אני אומר לך שהגישה, שאיך שאתה מבין אותי זה שגוי. למה? כי אם אתה מבין אותי באופן מוגדר, זה אומר שאתה לא מבין אותי עד הסוף. אם אתה חושב שיש הבדל למה שאני אומר למה שהם אומרים, זה אומר שלא הבנת אותי עד הסוף. אז אני אגיד, מצד אחד אני רואה שיש הבדל, ומצד אחד אני רואה שיש דברים שאני רואה שאין הבדל. אז השאלה אם אתה יכול לחדד את הנקודה הזאת, אני לא מצליח, אני לא רואה את זה מספיק ברור. אני רואה שיש דברים שיש הבדל ויש אין הבדל. איזה נקודה? תן דוגמה. בוא ניקח דוגמה. אה, אני אתן לך, נקודה. בוא ניקח דוגמה, כן, תן דוגמה. לד דוגמה. מי הצדדים שאתה מתכוון אליהם? הגדרת את... הדתיים, הרבה כמה. הדתיים, כל הדתיים. תן דוגמה. דוגמה, נגיד שזה דומה, אז נגיד מה שאני הבנתי ממך, זה שיש כוח, או לא משנה, יש סיבה, יש איזה משהו שהוא ראשוני. אז לא הבנת אותי נכון. אני כל מה שניסיתי להסביר זה שאין כוח, אין סיבה ראשונית. נכון. זה מפרספקטיבה מסוימת, נכון. שאין ראשון, וביחד זאת יש ראשון, וזה אותו דבר. שהאין הוא הראשון. שהאין הוא הראשון. אז זה גם הראשון וגם יש ראשון. בסדר. אני אומר, מצד שזה כן דומה, מצד שזה כן דומה, גם אין ראשון וגם יש ראשון, מצד שיש ראשון... בוא נקצר, תקשיב. כל השיטות בעולם נכונות מהיבט מסוים. למה אני חושב שמה שאני מסביר יותר נכון, יותר, לא אמרתי נכון, למה יותר נכון באופן יחסי? כי אני מסביר לך גם את ההיפוך. כשאתה קורא ספר ביהדות, כתוב ככה ולא ככה. ככה, אבל אין לך את ההיפוך. אני זאת הדרך. אני אתן לך דוגמה. אני באופן כללי, גם אני, מצד אחד אני הפוך.
צד שני אני כולל. אז זה, אוקיי, אז זה הצד שבו אתה שונה. 100%, אז בוא אני, השיטה שאתה, אני הבנתי, תחסוך לי את זה. זה הצד שבו זה שונה. הצד שבו זה דומה, שם אני אהיה לי קצת בלבולים. מה גם, זה דבר. נכון, זה אותו דבר. אתה תגיע ליום מסוים, תקשיב משהו. כשאתה תהיה אלוהים, כל מקום שתסתכל, אתה יודע את מי תראה? את עצמך. את עצמך. מה זאת אומרת? שתהיה מספיק חכם. כל דבר שתקרא, תגיד, זה בדיוק מה שאני התכוונתי לומר. לא משנה מה תקרא. לא משנה מה, מי, לא, אפילו משוגע בבית משוגעים יבוא להגיד משהו, תגיד, וואלה, זה מה שרציתי לומר. באמת אפשר להגיד לדבר כזה. כי אתה מסכים עם כולם. לא, כן, עכשיו להגיד. כן, עכשיו רגע, ואז במשוגע אחר ואומר הפוך, אתה אומר, נכון, גם זה אני מסכים. שניהם נכונים. צד שני, אתה גם תגיע למצב שאתה לא תסכים עם אף אחד. למה? כי תגיד, רגע, אבל זה לא נכון באופן מוחלט. וגם זה לא נכון באופן מוחלט, וגם זה לא נכון באופן מוחלט. לא מסכים עם אף אחד. וגם מסכים עם כולם. אני אסביר. זה כמו שאמרת לגבי האוכל, אתה באמת רוצה לאכול? אני אסביר, זה בדיוק דומה. מצד אחד, תראה, אני רוצה את הכל. מצד שני, אני לא רוצה שום דבר. זה לא... מצד אחד, כל דבר, אחר כך, הפסקה. מצד אחד, כל מה שקורה זה רצוני. מצד שני, שום דבר זה לא רצוני. מצד שני, זה שווה. כן, מהצד שהכל זה כרצוני, יש לך גם הזדהות עם כל הרעיונות. אני מסכים איתו ומסכים שככה, מסכים, הכל מסכים. הוא צודק, נכון, הוא צודק שצריך להחזיר את המדינה לפלסטינים. נכון, הוא צודק שצריך לזרוק את הפלסטינים לים. נכון, הם צודקים, 100%. מי צודק יותר? הוא צודק 100% והוא 100%. שניהם צודקים. באמת הם צודקים. מצד שני, שניהם לא צודקים. מה זאת אומרת? הוא למה? מהצד שאתה מצפה למצוא מוחלט, אף אחד לא צודק, כי אף אחד לא מוחלט. מצד שאתה לא מצפה למצוא מוחלט, שניהם צודקים. אתה מבין? זהו, כשאתה תהיה אלוהים, כשאתה מזדהה עם מישהו, זאת אומרת, הוא צודק, הוא לא צודק, אני מסכים איתו, לא מסכים איתו, זה מה שאמרתי, זה לא מה שאמרתי, מסכים איתו, לא מסכים איתי, אתה מבין? מצד שני, אני עד היום לא שמעתי אחד שלא מסכים איתי, לא פגשתי אחד בעולם כולו. מצד שני, גם לא פגשתי אחד שמסכים איתי, כי אני מנסה לא להגיד שום דבר, וכולם אומרים. מצד אחד, אני לא יכול לטעות, כל מה שאני אומר זה נכון בכל מקרה. מצד שני, אני תמיד טועה, כי כל מה שאני אומר זה גם לא נכון בכל מקרה. אתה מבין? מצד אחד, אני לא יכול להרגיש רע, כי כל מה שקורה זה אני רוצה. מצד שני, אני תמיד מרגיש רע, כי שום דבר שלא קורה זה אני רוצה. הכל זה נגד רצוני בכלל, לא רציתי את זה. ומצד נוסף, ומצד נוסף זה גם לא משנה בכלל. זה חורד, זה שלא בסדר. ועכשיו, אז עניין אותי, אז אני רוצה לשמוע באמת, אם אתה יכול לחדד את הנקודה, את הדברים הדומים. אני אסביר לך משהו פשוט. לא, אין, אני אסביר לך משהו פשוט. כל רעיון בעולם, כל רעיון בעולם, אתה יכול אפילו לקחת את הספר, ואני יכול להסביר לך מה הרעיונות הדומים למה שאני מתכוון, מה הרעיונות השונים למה שאני מתכוון. אפילו אני יכול לחשב את המשפטים שאני אומר לך, להגיד לך, אתה רואה? זה דומה למה שאני רוצה, למה שאני מתכוון, וזה לא דומה למה שאני מתכוון. אפילו גם הפירוש עצמו שאני אתן לך, גם הוא עצמו יש בו היבט של זה מה שרציתי לומר, שבאמת זה מה שלא רציתי לומר, וגם זה עצמו לא נכון, כי רציתי לומר גם את ההיפוך, וגם לא התכוונתי לומר גם את הלא היפוך. עכשיו, כשאתה מבין את זה, זה נקרא להיות אלוהים. למה להיות אלוהים? כי אתה תמיד בשני הצדדים. עכשיו, התשובה שאני תהיה לי, תשובה של נפרדות, כי אני לא מרגיש שזה נפרדות. אתה עוד פעם רוצה שאני אגדיר לך. אני עונה לך את האמת. אתה רוצה שאני אבלבל לך את המוח? תקשיב, מה שכתוב שיש אלוהים זה נכון, מה שכתוב שצריך לשמור מצוות זה לא נכון. הנה, סגרנו את העניין. קח את היהדות. במה אני דומה להם? שאמרו שיש אלוהים. במה אני שונה מהם? שאמרו שאף אחד לא ברא אותו. בסדר? הנה, מצאנו הבדל. אבל זה סתם. כל דבר אני יכול להגיד לך, טוב, במה אני שונה מהם? במה אני דומה להם? שאמרתי שאני אומר שאף אחד לא ברא אותו. במה אני שונה מהם? שהם אומרים שיש, אני אומר שאין. כל דבר אני יכול להסביר לך, אני יכול להסביר לך למה אני ממש מסכים איתם לכל משפט, ולמה אני ממש לא מסכים לכל משפט. על אותו משפט. על אותו משפט, אני ממש חושב שהוא נכון, ואני ממש חושב שהוא לא נכון. למה? כי באופן מוחלט, שום דבר לא יכול להיות נכון. ובאופן יחסי, הכל יכול להיות נכון. תמשיך להגיד את זה, זה נכנס לחוש. מה אתה רוצה שאני אעבוד עליך? אני אומר לך את האמת. האמת היא שכל רעיון בעולם, אני משוכנע שהוא נכון באופן יחסי, ושהוא לא נכון באופן חלקי, וגם מה שאני אומר עכשיו, זה נכון באופן יחסי, לא נכון, זה נכון באופן יחסי, לא נכון באופן מוחלט. האם אתה יכול לעזור לי להבין למה לפני חצי שנה היה נראה לי שכאילו יש הבדל גדול, ועכשיו זה נראה לי אותו דבר? כן, זה היה לך פחות שכל, עכשיו יש לך יותר. אתה אומר לי, עכשיו שאלה... רגע, כי אז היית יותר בנפרדות. אני אתן לך דוגמה. יש פה אנשים שלמדו קבלה פעם. בסדר? למדו. עכשיו באו לפה, אמרו, או,
גילינו אור חדש, הקבלה לא מעניינת, ואז מה שקרה שאחרי כמה חודשים שהם היו פה, שהם הלכו ללמוד קבלה, אמרו, רגע, עכשיו אני פתאום מבין את מה שכתוב שם, זה בדיוק מה שאתה אומר. למה? כי הם כל כך נכנסו לשכל שפה, שכבר כל דבר שהם קוראים, הם רואים את מה שאנחנו מסבירים פה. רגע, נכון, זה מה שהוא מתכוון, אני יכול להסביר לו למה, אם הוא לא הבין למה הוא מתכוון, אני אסביר לו למה הוא מתכוון. נגיד שמשה רבנו היה לו שאלות, אני אומר, למה אני אסביר לך, מה אתה זה? אני אסביר לך, אני אגיד לך מה אתה רוצה, אני אסביר לך מה אתה מחפש, אתה מבין? אתה כאילו אומר, הנה, כי אתה כאילו מפשיט את הרעיון והולך למה שמאחורה, ומאחורה זה תמיד אחד. עכשיו, בעצם שאתה רואה את הדברים בצורה מופשטת, אתה תמיד רואה את אותו דבר. מצד שני, עכשיו, היום אתה פשוט מסתכל על השורש של הדברים. כשאתה מסתכל על השורש של הדברים, אתה מרגע, אבל זה אותו דבר. נכון, מצד שני, בעוד חצי שנה, אתה תבין שזה בכלל לא אותו דבר. למה כזה תהיה בנפרדות, אתה תגיד, זה דומה לזה? מה פתאום דומה, לא דומה לזה. איך זה יכול להיות שאני בנפרדות, אני רוצה... אני אסביר לך, אני אסביר לך. גם דווקא חצי שנה, מסתכל. אתה באת לפה, אתה באת לפה שכל של נפרדות. הוא אמר, יש אלוהים, הוא אמר, אין אלוהים. הנה, הפוך. הוא אמר, יש, הוא אמר, אין. הפוך. פעם לדבר על זה, זה היה מפחיד לך מבחינתי. נכון. זה היה סוג של וואו, איזה כפירה יש פה, כאילו עכשיו... היום אתה אומר, יש פה כפירה וזה גם טוב. זה לא מעניין אותי אפילו. נו, מה אכפת לי, יש כפירה, אפילו מה שאתה רוצה. כן, כפירה. זה מעניין, אפילו אתה לא מבין מה הרצון ממך. עכשיו תסתכל, עכשיו. היום אתה מסתכל על השורש של הדברים. כשאתה מסתכל על השורש, זה תמיד יהיה אותו דבר. אם אתה עכשיו תקרא ספר בכלכלה, אתה תראה שכתוב שם את מה שאני מסביר. את אותו רעיונות, את אותו דבר. אתה אומר, הנה, זה כתוב פה, כתוב. אתה תראה כתוב שזה החלטה לא רציונלית, שזה החלטה רגשית, כתוב בדיוק את אותו דבר. כתוב את זה, הנה, זה כתוב בספר. כן, זה כתוב. תיקח את כל הכתבות שאתה רוצה, אתה תסתכל מה הם התכוונו, תראה כאילו מה הוא התכוון מאחורה, תראה הוא בדיוק מה שאמרנו, פה התכוון. והנה פתאום מופשר, אתה אומר, הנה עכשיו זה מתחבר לי לקודם. שבאמת זה לא משנה. אם באמת זה לא משנה, זה אומר שבתוכו יש גם תקן משנה. זה מה שאני רוצה עכשיו להוסיף לו. תקשיב, יש, אני רואה את הדברים בצורה מופשטת, אז אין הבדל.